רוחס דף למד ווב. אנחנו מתחילים השורה העשירית מלמעלה, קמחא דחיתא. אדם שפשוט טועם קמח, קמח של חיתים. רב יהודה אמר בורא פרי האדמה, כיוון שזה מחיתה. ורב נחמן אמר שהכל נהיה בדברו. למה? כי כיוון שזה השתנה, וזה כבר לא כמו הפרי כברייתו, אז זה שהכל נהיה בדברו. אמר לו רוב ולרב נחמן, לא תפלוג עלי דרב יהודה. למה לא? דרב יוחנן ושמואל קיים מקבוסי. איך אתה יודע? דאמר רב יהודה אמר שמואל, וכן אמר רב יצרוק אמר רב יוחנן, שמן זית מברכינן, מברכין עליו בורא פרי העץ. השמן זה לא פרי בעצמו, אלמה, אף אגב דהישתני במה, אף אגב דהישתני במילתי קאי. אוכנם אף אגב דהישתני במילסי קוי. אז גם על הקמח לברך אדמה. אז הגמרא שואלת מה השוואה, מי דמי? הטעם לית לילוי יחרינה. אין משהו לעשות מהשמן. השמן הוא המטרה של הזית. אז בהחלט אפשר לקרוא לו פרי העץ. אבל אוכל, הקמח הוא לא המטרה. הית לילוי יחרינה בפת. עיקר החיטה עומדת לעשות ממנה לחם, לא להשאיר אותה כקמח. אז לכאורה, כן נברך על הקמח שהכל. שואלת הגמרא, וכי היטלי אילוי יחינה לא מברכינן עלי בורא פרי האדמה, אלא שהכל? ככה אתה רוצה לומר? ואומר רב זעירי, אמר רב מסנה, אומר שמואל, הקורו חיה, קרה זה דלעת, לא מבושלת. וקמחא דסערי, קמח של שעורים, מברכינן עליו שהכל נהיה בדברו. מה אליו? למה שמואל אמר דווקא שעורים? כי הוא רוצה ללמד אותנו שחיתים לא. מה אליו דחיתא בורא פרי אדמה? שעורים זה מאכל בהמה, אז בוודאי שהכל. מה שאין כחיתים? עונה הגמרא לא. רב נחמן יגיד לא, דחיתא נמי שהכל נהיה בדברו. אז אם כך, ששמואל ידבר על חיתים ולשמיינן דחיתה, וקושקן לסערה, שמברכים עליהם שהכל. עונה הגמרא, לא. אי השמיינן דחיתה, אבי אמיני אנה מילה דחיתה. על זה בכלל מברכים. אבל דסערה, לא לברי חלי כלל. היה אפשר לחשוב לא לברך על זה בכלל. קומה שמלון שלכל הפחות מברכים שהכל. אז הגמרא מתפלט, איך אתה אומר שהיינו חושבים לא לברך? ומי גרם ממלח וזמית? זמית זה מי מלח. דתנן על המלח ועל הזמית, אתה אומר שהכל נהיה בדברו? עונה הגמרא יצריך. שר כדעת תוחמין, מלח וזמית, תביד, אין יש דשד אלה פומי. יש אנשים שמכניסים לפה מלח. אבל קמחא דסערי, אויל וקשה לקוקיאני. קוקיאני זה תולעים במעיים. אז זה לא בריא. לא לברי חלי כלל. קומה שמלן, כיוון דהית להנאה מיני. סוף סוף הוא נהנה מהקמח הזה בפה כשהוא אוכל אותו. באי ברוכה ומברך שהכל. אמנם זה לא דומה לשמן זית, שאמרנו למעלה שמי ששותה שמן זית כך, כיוון שזה מזיק לו לא מברך בכלל. כיוון ששם כל השתייה של השמן זית, כל כולה נזק. אין בה חלק של הנאה. מה שאין כן פה, נכון שזה עלול לגרום נזק, אבל בשעה שהוא טועם הוא נהנה. תוספות כאן אומרים שמשקיר מראים, יעית להנאה מיני בלא הרפואה, באי ברוכי. קורה, בעץ הדקל, כשהוא צומח בשנה הראשונה הענפים שלו, החלק של הענף הוא רך והוא ראוי לאכילה. אחר כך הוא מתקשה, והוא הענף של הדקל. אז רב יהודה אומר, רב יהודה אמר בורא פרי האדמה. ושמואל אמר שהכל נהיה בדברו. רב יהודה אמר בורא פרי האדמה, למה פירו? זה גם סוג של פרי שיש בדקל. ושמואל אמר שהכל נהיה בדברו, למה? הועיל וסופו להקשות. כיוון שזה דבר שעתיד להיות קשה, אז לא מברכים עליו אדמה. אמר לו שמואל לרב יהודה, שמואל היה רבו של רב יהודה. שיננה, חריף, כבתך מסתברה לברך אדמה. מה הראיה? דהצנון. אם לא מוציאים אותו מאדמה בזמן,
הוא מתקשה, שפו עלי קשות. הוא מברכין אין עלי, כל עוד שהוא רח, בורא פרי האדמה. כך גם הקורה של הדקל. אז אומרת המראה, ולא היא השוואה לא דומה. צנון נטעין שהדעת את הפוגלה. אנשים נוטים צנון על דעת לאכול צנון. אבל דיקלה, לא נטעין שהדעת את הקורה. אנשים לא נוטים את העץ דקל שלהם על דעת לאכול את הקורה הזה. אומרת הגמרא, וכל היחד לא נטעין שהדעת את האוכל לא מברכינין עלי. והרי צלף. צלף זה צמח כזה, שיש לו פירות, זה מה שנקרא בגמרא אביונות, ויש לו קפריסין, היינו קליפה לפרי, ויש לו גם עלים, ובעלים האלה יש לו גם תמרות כאלה, שבולטים בתוך העלים, והכל ראוי לאכילה. אז שאתה מראה, והרי צלף דנטעין שהדעת את הפירחה, פירחה זה הפרי עצמו, מה שנקרא אביונות. ותנען, על מיני נצפה, נצפה זה הצלף, כל המינים שבתוך הצלף, על העלים ועל התמרות, אומר בורא פרי האדמה, כיוון שהם לא עיקר הפרי, ועל האביונות ועל הקפריסין, קפריסין, קפריסין זה הקליפה של האביונות, אומר בורא פרי העץ. מה אתה רואה? שלמרות שלא נוטעים את זה על דעת העלים והתמרות, מברכין על זה אדמה, לא אומרים שהכל. אומר רב נחמן בר יצחק, צלף נטעין שהדעת דשוסה. אנשים באמת חושבים לאכול את הכל, גם את העלים וגם את התמרות. למה? כיוון שכשאתה אוכל את העלים, אתה לא מקלקל את הפרי, אתה לא מקלקל את העץ. אבל דיקלה, לא נטעין שהדעת דקורה, כיוון שכשאתה אוכל את הקורה, לא יגדל לך ענפים שנה הבאה, אז זה מקלקל את עצם העץ. לכן לא נוטעים על דעת זה, ולכן מי שאוכל את זה מברך שהכל. ואף אגב דקלס שמואל הרב יהודה, לומר שצריך לברך אדמה, הלחסק אבו סיידי שמואל, שמברכים שהכל, כיוון שזה לא דומה לצנון. אומר רבי יהודה אומר רב, צלף של אורלה, בחוץ לארץ, רש"י מפרש פה את הסוגיה, כמו הדעה, שאורלה נוהגת בחוץ לארץ הלכה, רק מדרבונון, לא מן התורה, לא דאורייתא. אז צלף של אורלה בחוץ לארץ, זורק את האביונות, שזה הפרי בעצמו, שלא יאכל אותו, הוא עיקר הפרי, ואוכל את הקפריסין, את הקליפה הוא יכול לאכול. אומרת המראה, מה? למימרי דאביונות פרי וקפריסין, לאו פרי, הם לא נחשבים הפרי ורמינו, על מיני נצפה על העלים ועל התמרות, אומר בורא פרי האדמה, ועל האביונות ועל הקפריסין, אומר בורא פרי העץ. רואים שגם הקליפה נחשבת פרי, מברכים עליה העץ. עונה הגמרא, הוא רב, הוא דאמר כרבי עקיבא, דתנא, משנה במעשרות. רבי אליעזר אומר, צלף, מתעשר, תמרות ואביונות וקפריסין. את כולם צריכים לעשר. לא תעלים. רבי עקיבא אומר, אין מתעשר אלא אביונות בלבד, מפני שהוא פרי. אם כן, רואים שרבי עקיבא סובר, שהקפריסין לא נחשבים פרי. אז אם כן, רב שאמר שבקפריסין לא נוהגת אורלה, סובר כמו רבי עקיבא. אומרת אמרה, אם ככה, ונאי מהלכה כרבי עקיבא. למה הוא אמר במקרה כזה? של צלף שחוץ לארץ, זורק את האביונות ואוכל את הקפריסין. עונה הגמרא, לא. היא אמר כרבי עקיבא, הווה אמין אפילו בארץ, שרב מכריע שהלכה כמותו, שרק האביונות זה פרי. כמה שמלן, שרק בחוץ לארץ. למה? כיוון שיש לנו כלל. כל המיקל בארץ בהלכות אורלה, הלכה כמותו בחוץ לארץ, כי כיוון שבארץ זה דאורייתא, הולכים אחר, לא תמיד הולכים אחר המחמיר, אבל בחוץ לארץ שזה דרבנן, שזה לא מן התורה, הולכים אחר המיקל. אבל בארץ לא. אז שאתם מראים ככה ונאי מהלוך עוקר רבי עקיבא בחוץ לארץ. דכל המיקל בארץ הלכה כמותו בחוץ לארץ. למה הוא מצייר את הציור ואומר? זורק את האביונות ואוכל את הקפריסין. אומרת הגמרא, היא אמרה אחיה ואמינה, הנמי לגבי מעשר אילן. ובארץ גופה מדרבונו. כל הלכות מעשרר, מדאורייתא צריך לעשר רק דגן, תירוש ויצר. אבל שאר האילנות לא צריכים מעשר מדאורייתא, לדעת רש"י. אז הייתם עוד דווקא לגבי מעשרות,
הוא פוסק הלכה כרבי עקיבא. אבל גבי אורלה, זה בארץ מדאורייתא, אין בחוץ לארץ נמי נגזור. קומה שמלון, רב אמר מפורש לעניין אורלה, זורק את האביונות אבל אוכל את הקפריסין. רבי הנה אשכחה למר ברבה שידיק אוכי לביונות וכך עם קפריסין כמו רב. אמרנו, מה ידעתך כרבי עקיבא דמקל? יש לי בשבילך מישהו שמקל יותר. ולאב ידמר כבשמה דמקיל לטפי? דפנם. צלף. בית שמה אומרים כלאיים בקרם. בקרם אסור לזרוע ירק. אבל עץ מותר לנטוע בקרם. אז בשמה אומרים כלאיים בקרם, זאת אומרת שהם סוברים שהצלף הוא ירק. ובית הלל אומרים אין כלאיים בקרם. זה לא ירק. אלו ואלו מודים שחייב באורלה. אז בשלמה בסילה זה מובן, הם סוברים שזה עץ. אבל בית שמאי, הגוף הקשיה. אמרת צלב, בית שמאי אומרים כלאיים בקרם, אלמא מין ירקו. ועוד ארתני, אלו ואלו מודים שחייב באורלה, אלמא מין אילנו, אין אורלה בירק. הלא קשיה. בית שמאי בעצמם, סיפוק עם מספקלו. האם זה ירק או עץ? ואב דאוכל לחומרה לעניין כלאיים להתייחס על זה כירק. ואוכל לחומרה לעניין אורלה להתייחס לזה כעץ. אבל מכל מקום לבית שמאי, מה אתה רואה שזה ספק עץ? אז אבלי ספק אורלה. ותנן, ספק אורלה בארץ ישראל עשו. ובסוריה ספק אורלה מותר. ובחוץ לארץ יש כולה יותר גדולה. אם אתה הולך לקנות פירות ממישהו שהוא חשוד על אורלה, ואתה יודע שיש לו בפרדס שלו אילנות זקנות ונטיעות, יורד ולוקח, החבר יכול לקנות ממנו, ובלבד שלא יראינו לוקט ישירות מהאורלה. אז אם כן, שואלת הגמרא, גם על רב וגם על רב אשי, אם אתה הולך ואומר שבחוץ לארץ ההלכה כדברי המקל, בוא תקל ותגיד שגם האביונות, היינו הפרי עצמו של הצלף, יהיה מותר באכילה בחוץ לארץ, כמעט שזה בכלל ספק עץ. הרי בשם אומרים שאולי זה ירק. עונה הגמרא, יש הבדל גדול. רבי עקיבא במקום רבי אליעזר, רב דינן כבוסי. אף על פי שבארץ פוסקים כרבי אליעזר, בחוץ לארץ אפשר ללכת כרבי עקיבא. אבל בשמאי ובשמאי במקום בסילן אינה משנה. לא מתייחסים לזה כדעה. זה לא נחשב ספק, אלא זה נחשב ודאי פרי, ודאי עץ. ולכן לא מקילים באביונות. טוב, עכשיו הגמרא שואלת, אז מה אמרת? הלכה כרבי עקיבא, שרק האביונות זה הפרי. רבי עקיבא דיבר לעניין מעשר. אבל לכאורה, גם אם הקפריסין הם לא הפרי לעניין מעשרות, אבל הם שומר של הפרי, ובהלכות אורלה יש לנו כלל שהשומר דינו כמו הפרי בעצמו. ותיפוק לידן נעשה שומר לפרי, ורחמונה אמר והרלתם אורלתו את פריו. מה זה את פריו? את התפל לפריו. ומה איני הוא שומר לפרי? אז איך אפשר לאכול בחוץ לארץ את הקפריסין? אומר רובה, איך אמרין אין זה נעשה שומר לפרי? איך דאיסה בן בתלוש בן במחובר? אבל אוכה הקפריסין האלה, הקליפה של האביונות, במחובר איסה בתלוש לסה. כשהפרי נתלש, כבר אין את הקליפה הזאת. זה לא מקבל דין שוימר. מקשה על זה הוויה, איס והוויה. יש לנו משנה באוקצין. פתמה של רימון מצטרפת. היא גם נחשבת אוכל, והיא מצטרפת כביצה ביחס לתומת אוכלים. והנץ שלו, זה מין שערות כאלה סביב הפתמה, אין מצטרף. מזה מה אתה לומד? מלכה אמר, הנץ שלו אין מצטרף, עמד אליו אוכל הוא. הנץ הוא לא אוכל. ותנן גבי אורלה, קליפי רימון והנץ שלו, קליפי אגוזים והגרעינים חייבים באורלה. יש איסור אורלה בנץ. למה? כיוון שהוא תפל לפרי, מדין שומר, הרי הנץ כבר לא נמצא בתלוש. רואים שיש דין שומר גם כשהשומר הזה לא נמצא כשתולשים את הפרי. הנץ נושר כמו
שהכפריסים נושרים מהאביונות. לכן רוב אומר הגדרה אחרת. תלו אומר רוב, איך אמרי לנעשה שומר לפרי? איך דאיסה בשעז גמר פירה? שהוא נמצא בשעת גמר הפרי. היי כפרס, לעשה בשעז גמר פירה. הוא כבר לא נמצא כשהפרי נגמר. זאת אומרת, מה שנמצא כשהפרי נגמר מקבל את השם של שומר של פרי. אבל הוא שנושר עוד לפני שהפרי נגמר, הוא לא שומר של פרי. אז גם זה הגמרא מקשה, איני ואומר רב נחמן אומר רבי בר אבוה. הנמתחלה דאורלה, מתחלה זה גם כן שומר בתמרים. זה שומר על התמרים, וזה גם נושר כמו הקפריסין. אסירה, הועיל ונעשו שומר לפרי. בוא נתבונן בדברי רב נחמן. ושומר לפרי הם עשה, ובקופרה, רק כשהתמרים קטנים עוד לפני שהם הבשילו. וכקורי לה שומר לפרי. אז הגמרא כל אמונה לא. רב נחמן זה לא קושייה, רב נחמן סבר לה כרב יוסי. דתנן, כתוב במשנה באורלה. רב יוסי אומר סמדר עשו באורלה. מפני שהוא פרי. הוא פרי גי רבנן עלי. אז כיוון שרב נחמן סבר כמו רב יוסי, אז רב נחמן אומר, התמרים האלה שלא הבשילו נחשבים פרי. אז המתחל הם שומרים של התמרים. אבל אנחנו שפוסקים כמו רבונו, המתחלה, התמר כשעוד לא הבשיל, לא נחשב פרי. מה תקיף לו רב שימי מן הרדוי? ובשאר אילנות מפליגי רבנן עלי? בוא תראה שלא. ואותנה, מאימתי אין קוצצין את האילנות בשביס? בית שמאי אומרים, כל האילנות משיוציאו, ברגע שיוצא פרי. השיקן אומר, משיוציאו את הפרי. ובית הלל אומרים, החרובים מי שישרשרו. היינו שיראו כמו שרשרת, שתהיה בליטה בחרובים. והגפנים, מי שיגרעו, שענבים גסים כמו גודל של גרוע, עוד מעט אמרת תסביר כמה זה. והזיתים מי שינצו, שיגדל נץ מסביב לזית. ושאר כל האילנות מי שיוציאו. ואמר רב אסי, הוא בוסר, הוא גרוע, מה שכתוב כאן גרוע זה הכוונה בוסר, והוא פול הלבן. רגע, אתה מדבר על ענבים, אתה אומר שזה פול? פול הלבן סקדת אוכל האם יש שיעורו של הענב בגודל של כפול הלבן. מן שמעת לידע אמר בוסר אין סמדר, לא רבונון. אז המשנה הזאת זה רבונון, זה לא רבי יוסי. וקטן אישה כל האילנות מי שיוציאו, זה כבר נחשב פרי. אז חוזרת השאלה על רובה, חוזרת השאלה הראשונה, למה הקפריסין לא נחשבים שוימר לאביונות? אלא אמרו והגדרה אחרת. איך אמרין אינדה ושומר לפרי, איך הדחישה קלט לילה שומר מית פירה? זה נקרא שומר גמור שמקבל דין של הפרי, כמו הנץ של הרימון. אבל הוכה בקפריסין שתיטול אותה מהאביונות, כי שקלט לילה מית פירה. ומספר את אמרה באמת אבי עובדה, ושקלו על הנץ דרימונה ויבש רימונה. לכן זה שוימר. ושקלו על הפירחה דביטיטה, זה את הקפריסין של האביונות, ויקיים ביטיטה, זה נשאר ולא התייבש. פלפלה. אדם שאוכל פלפלים. רב שישס אמר שהכל. או שמדובר כאן בפלפל התבלין, העיגול הזה, או ב... כמו שאמר המסיקה למסקונה, שמדובר בפלפל יבש כבר. שהוא תבלין. רב שישס אמר שהכל. רובה אמר לא כלום. ואז זה רובה לטעמי ידע מה רובה. כס פלפלה ביום ידי כיפור, מי שכוסס פלפלים ביום כיפור, כוסס היינו שהוא לועס דבר שלא ראוי לאכילה. פטור, אין לו קורס. כס זנגבילה ביום ידי כיפור, פטור, זה לא נחשב אכילה. לכן לא מברך בכלל. מי סווי? היה רב מאיר אומר ממש מה שנאמר, והרלתם הורלתו את פריו, איני יודע שעצמה אכלו? ככה נאמר בפסוק של אורלה. אלא מה תלמוד לומר עצמה אכל? להביא עץ כזה שטעם עצור פריו שווה. ומי זה העץ הזה אומר את הברייתא, ואיזה הוא? זה הפלפלים. ללמדך שהפלפלים חייבים באורלה. ועוד דבר, וללמדך שאין ארץ ישראל חסרה כלום, שנאמר ארץ השלום במסכנות תאכל בלחם. לא תחסר כל בה. אתה רואה שיש דין עורלה בפלפלים, זאת אומרת שזה פרי?
לא קשיה. או ברטיבתא או ביבשתא. כל עוד שזה לח וזה ראוי לאכילה, אז זה נחשב פרי, נוהג בזה דין אורלה, ביבשתא לו. אמרה לי רבונו למרימה, קס זנגבילה ביום דה כיפור הפטור, ואומר רובה, היי הימלטה דעתיה, מבי הינדויה שריה, ומברכינן עליה בורא פרי אדומו, הימלטה זה זנגביל עם דבש, מותר לאכול את זה, למרות שזה בא מבין הגויים, זה לא נחשב תבשיל של גוי, בשביל יעקום, כיוון שזה נאכל חי, הוא מברכין עליה בורא פרי אדומו, הנה, אתה רואה שזה נחשב אוכל, לא קשיה, או ברטיבתא, או ביבשתא. חביץ גדרה, מה זה חביץ גדרה? היו עושים מאכל, מבושל בגדרה, ביחד עם קמח ודבש ושמן. וכן דייסה. רב יהודה אמר שהכל נהיה בדברו, אבל כהנה אמר בורא מיני מזונות. מבאר את הגמרא בדייסה בלבד, בדרייסה גריידה, כולם אלו פליגי דבורא מיני מזונות. כי פליגי בדייסה כן חביץ גדרה. רב יהודה אמר שהכל סבר דוב שעיקר, זה עיקר האוכל. רב כהנה אמר בורא מיני מזונות סבר, סמיד העיקר. כיוון שיש פה קצת קמח, והוא בא לתת טעמו הכי חשוב. אומר רב יוסף כבוסוי לרב כהנה מסתברא, דרב ושמואל דמרי תרוויו, כל שיש בו מחמשת המינים, מחמשת מיני דגן, אפילו שהוא לא הרוב, יהיה לה יש בו, מברכין עליו בורא מיני מזונות. עד כאן דף למדבוב.